Ay, ya va. שומר עלינו, אוהב אותנו, אבא של כולם. במלחמות שומר עלינו, בנסתרות גם שם איתנו, אבא שלי הוא מלך העולם. עלינו, אוהב אותנו, אבא של כולם. במלחמות שומר עלינו, בנסתרות גם שם איתנו, אבא שלי הוא מלך העולם. אשדוד, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הגדול הזה, הקדוש שהגיע, בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, אשדוד. השיעור הזה הוא מאוד חשוב לי, הן באופן אישי והן באופן הכללי. אין מתוך החיים של מה שאני ראיתי, ואין מתוך מה שאני שומע ועובר עם אחרים. ברוך השם שזכיתי להכיר המון אנשים במשך כל ימי חיי, ובמיוחד בשנים האחרונות, שמעל ראשי יש כיפה, על אחת כמה וכמה שמעל ראשי יש את הכובע הזה, אני תמיד קורא לו כובע עבודה. אני אחרי שיוצא מהשיעור אני מהר להוריד אותו, אחד לא נוח לי בו, שתיים הרבה יותר נוח לי בלעדיו. אז מי שככה מדי פעם רואה אותי אחרי השיעורים בבית מאפה שאני פוגש פה אנשים ובמקומות אחרים, אז רואה אותי עם הכובע קסקט שלי, עם כיפה, עם פאות קשורות מתחת, הרבה יותר נוח לי, מרגיש חופשי, אני מרגיש מי שאני, וגם שאני עכשיו מתחת עם הכובע כאן, אני תמיד חשוב לי להרגיש מי שאני, את האני שלי להיות אני, לא אף אחד אחר. ואני רוצה דווקא בשיעור הזה להביא את האני שלי יותר מתמיד. את מה שאני עובר, שומע, עברתי, רואה, כנראה עוד אראה, אבל אולי פה זה יקל על כמה וכמה אנשים לדעת דבר אחד, מה חשוב באמת בחיים. בן פורת יוסף, רואים אשדוד, עיר שאוהבת תורה, עיר שתוססת לתורה. מפעם לפעם השיעורים פה גודלים ומתרבים, הודות לארגון חסדי דוד, והודות לאנשים פה שנתרמים ועושים למען להגדיל תורה ולהדיר. אני רוצה להגיד לכם שאתם כרגע נכנסתם לאור הגנוז, נכנסתם לקודש שבקודשים, נכנסתם למקום שיש בו יותר מכל מקום אחר מבטחים. אתם נכנסתם למקום שהוא מגנה ומצלה עלינו מכל הצרות וכל הרעות שבעולם. כולנו כאחד פה יושבים, מי רחוק, מי קרוב, מי פעם ראשונה, מי פעם ראשונה בחייו בשיעור.
אנחנו כולנו נכנסים ונכנסנו פה למקום שכולו אורה, בית מקדש מעט של הקדוש ברוך הוא. אין בית מקדש, אבל כל בית כנסת שנבנה בישראל ובכל העולם הוא נקרא בית מקדש מעט. זה מקום, זה המקום של המבטח של המשכן של השם יתברך. מפה יוצאים רק דברים טובים. איך שאומרת הגמרא במועד קטן, שבית המדרש מוציא ממנו רק מדרש. רק איך לדרוש, איך לדבר נכון, איך להתנהג נכון, איך להיות בן אדם טוב יותר. מפה לא יוצאים יותר רעים. מפה לא יוצאים יותר חלשים. אין אדם שנכנס לפה ויוצא מפה מאוכזב. שום אדם. בין בא להתחזק בשיעור תורה, בין בא להשכרה, בין בא לנחם אבלים שיושבים פה בצד, בין בא בשנה, בין בא לקרוא קדיש, בין בא להתפלל, בין בא לבקש, בין בא ביום חול, בין בא ביום הכיפורים. אומרת הגמרא, לא ראיתי יהודי, אין יהודי שבא לבית הכנסת ויוצא ממנו חלש. אין דבר כזה ביהדות, שאדם מגיע לקודש ויוצא ממנו חס ושלום מחולל. כל מי שבא לפה בא להתקדש. כל מי שבא לפה אפילו לא נשמע. יכול לצאת שנשמע, שבאו לחזור עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. למה? כי יש פה את השם יתברך. יש פה ספר תורה קדוש. יש פה היכל קודש קדוש. יש פה ספרי תורה. יש פה דברי מוסר. דברי תורה שזה אורה לאדם היהודי. יש גמרא מפחידה, יש מדרש שאומר, אפילו גוי שבא לבית המדרש מתיירא. גוי מגיע לבית כנסת מקבל יראת שמיים. גוי מגיע לבית כנסת מקבל קדושה. אני ראיתי בחיים שלי, הייתי בהכנסות ספר תורה בעולם. האחרונה שבהם הייתי בקפקז. אתם הייתם צריכים לראות את זה. זה עיניי ראו ולא זר. איך גויים רוקדים עם ספר תורה? איך גויים סוגרים רחובות, מכבדים את הספר תורה? באים מלווים אותנו לבית כנסת, שואלים, אפשר להיכנס? אומר הקדוש ברוך הוא, בדור האחרון לא יהיה מקום טוב יותר מהבית השם שלי, מהבית כנסת הזה, שמפה יוצא כל האור של העולם. פעם שתדעו לכם, אנשים היו מתחתנים בבית כנסת. היו מתחתנים, היו עושים חופה על ההיכל. היום עושים לך חופה ועושים לך קידושין, ועושים לך באולמות אירועים, בוטיקים, במיליונים. ואחרי שבועיים מתגרשים. פעם רבותינו היו מתחתנים על ההיכל. היו לוקחים טלית גדולה, ארבעה צדיקים עמודים, ומתחתנים בבית כנסת, בקדושה, בתארה, קהל שלם בוכה. בית הכנסת זה היה הבית הכי קדוש לקדוש ברוך הוא. זה המקום הכי טהור שיש לבית, לשם יתברך. אף אחד ממכם פה לא מעלה בדעתו, אפילו אם עובר לו מחשבה לא טובה, הוא ישר מעיף אותה, הוא אומר לעצמו בתור רחוק, אפילו בתור ליברמן, לא מתאים לחשוב על זה בבית המקדש. כופרים הכי גדולים, כך אותם של דורנו, הם ייכנסו לפה, אפילו הם יכבדו את המקום. אומר הקדוש ברוך הוא, זה המקום, זה ההוראה לכל העולם. ואני יושב, אני רואה אתכם, קהל קדוש בן פורת יוסף ככה, באים לשיעור תורה, באים לשמוע דבר תורה, במיוחד רגע לפני יום הכיפורים, שביום הזה הקדוש ברוך הוא מחפר לנו על כל אבונותינו, על כל פשענו, מוחל לנו, בדיל ויעבור, מעביר אותנו. ויש שאלה שנשאלת, תמיד יש דרשות ויש דרשות טובות. בן פורת יוסף לא חסר בדור שלנו רבנים מדהימים, מצוינים, שמגדילים תורה ומאדירים בכל עיר, בכל רחוב, בכל שכונה. ואומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה לקראת יום הכיפורים עוד קבלה, עוד משהו, עוד דבר קטן. אז אני לפני שמתחיל את השיעור שלי, וכמו שהקדמתי ואמרתי שהוא באופן האישי והכללי מאוד חשוב לי, כי אני עברתי את זה, חלקכם אולי עוברים את זה, חלקכם אולי כבר איבד את זה, אולי אחרי השיעור זה יחזור לו, אולי יש כאלה פה בהתחלה שידעו מה מצפה להם העתיד ומה נכון, איך ללכת. אל תקרי, אל תקרו לזה הליכות, תקרו לזה הלכות,
איך ללכת נכון, איך אני הולך נכון. ואני מבקש לכם קבלה אחת לקראת יום הכיפורים, אני מתחנן אליכם. כשאתם מגיעים לבית כנסת, סגרו את הטלפון. חבו את הטלפון. אני מתחנן אליכם. סגרו את המכשיר. שימו אותו על שקט, או על שקט, או על מצב טיסה, או על מצב שינה, או תחבו אותו לגמרי. מרן החפץ חיים היה קדוש שבקדושים, היה קודש שבקודשים. הוא אמר שעם ישראל שילם בגופם, בנפשם, רק על זה שזלזל ודיבר דיבור חול בבית כנסת. אתם באים לבית המקדש, קבל אור, אל תסתכלו לטלפון שזה חושך. עזבו את הטלפון, עזבו את הכל, תגיד לחבר שלך, אתה רוצה לדבר איתי בחוץ לפני שנכנסים. אחרי שנכנסים זה מאוחר, חיים שלי. אין לדבר יותר. שבאבון דיבור, שבבית כנסת דיבור חול. אדם מאבד את החלק לעולם הבא שלו, אומרת הגמרא. אין לו חלק באלוקי ישראל. אנשים באים לדבר עם ראש הממשלה, אומרים להם בכניסה, סגור טלפון, אין טלפון, ברור, ברור, אני בא לראש הממשלה, מי צריך טלפון? הכל בו וכל בו בו. אתה בא לדבר עם הקדוש ברוך הוא, אתה בא לשמוע את דבר השם, אתה בא לשמוע את דבר אלוקים חיים, סגור את המכשיר. אומר מרן החפץ חיים, ככל שאדם מתקדש יותר ומקדש עצמו, לא לדבר חול ולהיות קדוש וטהור בבית המדרש, כל דיבור שיוצא שם והוא שומע, כל תפילה שהוא מוציא ומשמיע מתקבל. קהל קדוש, הגעתם לכאן, תתנתקו, שכחו מבלי העולם, מהחולי הזה של המכשיר. תאזינו, תשמעו, תתחזקו. כי אומר הקדוש ברוך הוא, כך כותב החזון איש, חובת כל האדם בעולמו, כל עוד הנשמה בקרבו, להשתדל להיות הולך וגדל. לא משנה בן כמה אתה, לא משנה מה הגיל שלך, לא משנה השורש שירה לכבוד התורה, השורש שירה. עצרו רגע, עצרו רגע. בחיים זה לא קרה לי כאן. איך שדיברנו על שקט בבית כנסת, אפילו האזעקה, יצר הרע הדליק אותם. שתבינו כמה זה נכון. אני תמיד אומר את זה. בזוגיות שהיא טובה והיא לשמה והולך לצאת שם ילדים צדיקים, אם הולך הכל קל, דע לך, יצאו שם ילדים רשעים. אבל אם הולך הכל קשה ויש מלחמות והכל קשה ויש ניסיונות, דע לך, בסוף התוצאה של זה, זה התוצאה הכי מתוקה שיש בכדור. אז איך שדיברנו על קדושת בית כנסת בקטנה, ממש בקטנה, אחרי שכולם פה ראיתי מוציאים טלפון, זה מצב טיסה, בכיס ככה, מזים את הכפתור הקטן שלא יעשה רע, שאו, אה? פתאום אתה רואה הקדוש ברוך הוא, היצר הרע אמר לו, אני חייב את החלק שלי, אני חייב להדיק להם פה איזה סירנה. השתבח הבורא. אז אנחנו שרנו לו השורש שירה, הוא ראה שאנחנו לא, הוא לא יכול עלינו, הוא התקעה, יש חמש דקות, הוא אמר, חמש שניות, אמר, טוב, טוב, זה אין עליהם קהל, באשדוד אין עליהם כפרה, אין עליהם. אומר החזון איש, חובת כל האדם בעולמו, כל עוד הנשמה בקרבו, להשתדל להיות הולך וגדל. אף פעם, אומר החזון איש, תזכור, אף פעם אל תהיה קטן ברוחניות. אומר הראשית חוכמה רבי אליהו דוידש, תלמידו של הרמ"ק, אומר הגדולה של היהודי בעולם זה להיות הולך ומתעצם
ומתגדל ברוחניות שבו. אומרים רבותינו, אומר ספר חובת הלבבות של רבנו בחיי בן פקודה לפני יותר מאלף שנה, הוא אומר, דע לך בעבודת האלוקים, אם ראית אדם שיש לו בגשמיות יותר ממך, אל תקנה בו. אם ראית אדם שיש לו ברוחניות גדול ממך, קנה לו, שמה תרצה להיות גדול ממנו. וזה אומר רבנו ברכי, קנאת סופרים תרבה חוכמה, היא מותרת. אומר החזון איש, דע לך, אם אתה לא תלך ותגדל ותעוף ותטוס ותתקדם קדימה, אתה תיפול. אדם שבא לשיעור תורה ומתחזק, שלא יעצור. אם הוא יעצור, הוא יחזור אחורה. והוא יכול לחזור אחורה הרבה יותר גרוע. לפעמים אני רואה בנות צדיקות מגיעות לכל שיעור, לכל שיעור, ועוד שיעור ועוד שיעור, ומתמידה ומתמידה. אני אומר, תקשיבי, טוב מאוד ההתחזקות שלך, טוב מאוד ההתקדשות שלך, אבל עוד צעד, עוד שיעור, עוד משהו, עוד חזקה, עוד קבלה, עוד קבלה, עוד קבלה, עד שתהיי מוכנה. עד שיבוא לך גבר ויגיד, על זה חלמתי. את זה רציתי. יהודי צריך לקחת על עצמו כל שיעור, כל יום משהו חדש. החזון איש אומר במפורש, שיהודי חייב להשתדל להיות הולך וגדל כל ימי חייו. תמיד צריך לבדוק, אני מתקדם, אני מתקדש, אני מתפתח, אני לא עומד, אני לא נתקע, כי מי שעומד, מי שנתקע נופל. מטוס ממריא על מהירות מסוימת, הוא טס בשמיים, אם חלילה הוא יעצר, הוא עומד או שנופל? אם המטוס יעצר בשמיים, יעמוד, הוא יהיה באותו מקום או שהוא ייפול? הוא נופל. אומרים רבותינו, אומר הגאון מווילנה, מי שלא עולה יורד, מי שלא גודל קטן, מי שלא מטפס מתרסק. אם אתה לא כל יום חוטף עוד דבר, אתה עייף, מת, מה זה עייף? היצר אומר טוב, אתמול היית בשיעור תורה, היית אתמול, חלס, חלס, היית אתמול, כל יום, לא חבל על דלק? לא חבל? לא חבל על הזמן? יש ריאל ברצלונה? יש יובנטוס מילאן? לא חבל? יש ליגת האלופות? עזוב, תשב בבית, מה יש לך? יש לך היום איזה חפלה אצל איזה חפלון? אצל חלפון? לאן אתה הולך? תשב בבית, תיקח כוס של יין, תרביץ פילוגה. תעוף עם עם גרגוס יוני מנה של זית ותעוף, מה אתה? מה? לצאת מהבית? מה אתה זה? מה אתה זה? למה? להזיע, לשבת, יש מקום, אין מקום. מי? אומר הקדוש ברוך הוא, דע לך עכשיו. עכשיו אני רוצה שתצא לשיעור. כי אם לשיעור הזה אתה תצא, אתה תחזור לא כמו שיצאת. אומר הגאון מווילנה, דע לך, כל רגע, כל שנייה, קח אותה קדימה. אנחנו עכשיו נהיה לקראת הכיפורים. אחרי הכיפור בא לנו חג, אחרי הסוכות בא לנו חנוכה. בחנוכה, מה עושה כל ילד? מה? אוכל סופגניה. יא, תראה שנהייתי מהסופגניות של חנוכה שעבר כפר עליך. אל תדבר איתי על סופגניות. ואני עוד אחד שאני כל ריבה אוכל אצלי כפר עליך. עזב אותי, נהייתי רעב. חנוכה, מה כל ילד עושה? גם אני מדליק נרות. שאלתי מה ילד עושה? סביבון, סום, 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 חנוכה. כזה, הרג. יש את הפורפרות ויש את הזה עם ה... נכון עם הזה של הילדים כפר עליך, אתה נראה לי, יש לך חסך בילדות כפר עליך, אתה... אתה כפר עליך, אתה שחס לאוטו, אתה מדליק פורפר החשמלית, כפר... אני קלעתי אותך! אני נראה לי...
תעשה עבודה, איזה תנועה, מקצוען, מגיע לו גביים למקצוען, אני לא... זה הטורבו! יש כאלה, קנו מיסים ב-20, עשו מבסוטים במקום 80, שק אחד הלך להם מהפורבן, היה במה... אין כמו גיל... עם החיות, יצחק כפרה עליך, גרוזיני לא סתם, מה זה? זה גרוזיני יודע מה הוא קונה כפרה עליו. פעם אמר לי מישהו גרוזיני, מה? אני פרייר לקנות בזול? מי שקונה בזול קונה כל יום חדש רבנו, אני לא פרייר רבנו. אמרתי לו כפרה עליך, אני כפרה... המיוחד זה המיוחד זה הגרוזיני. מיוחד כפרה עליו רבי יצחק. אז מה כל יד עושה בחג חנוכה? מה הוא סובב? והסביבון אומר, אומר הגאון מווילנה, אומר דה לך, הסביבון מסתובב, הוא נע, כל עוד הוא זז, כל עוד הוא מתקדם. אבל אם הסביבון יעמוד במקום, הוא ייפול. אומר הגאון מווילנה, ככה זה יהודי. כל עניין הסביבון, ויש בזה סוד גדול לפי הקבלה, כך מביא קצת ספרי הקבלה, ואחד מהם האחרונים, זה רבי דניאל פריש כותב בספר ברור מתוק מדבש. הוא מביא על סוד הסביבון. כמה זה סוד אפילו לנו המבוגרים. אנחנו לפני חנוכה בעזר השם יתברך נדרוש קצת על הסביבון. סוף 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 נראה מה האותיות שצריכים לב... יש אותיות על הסביבון. נס גדול היה איפה? נלמד אם זה פה או שם ונלמד את זה בעזרת השם בזמנו. אבל לדעת שהסביבון יש בו סוד גדול. שסביבון זה חלק מהעם היהודי. שאם אתה רוצה לחיות, תנוע, תזוז, אל תהיה בטלן. כי אם אתה תעמוד, ביום שתעמוד ותעצור, אתה נופל. לא עליכם, לא עליכם, כפרה עליכם, אשדוד אהובים שלי. מי היה פה בבית חולים לאחרונה? אתה היית כפרה עליך? אתה שם היית? תגיד לי, שנכנסת ראית מוניטור? הבן אדם ששכב היה חי? הספקת? כן, היה חי כפרה עליך. איך היה המוניטור? אתה יכול להראות לי איך היה המוניטור? טוט, נכון, עולה יורד, עולה יורד, אה? אומר הרב לנדה, אומר דה לך שאתה בא לאדם בבית חולים, אם אתה רוצה לדעת אם הוא חי או מת, תראה את המוניטור. אם המוניטור שלו זז, הוא חי. אבל אם הוא בקו אחד, הוא מת. אומר ככה גם הבן אדם. יהודים הולך בקו אחד, אם הוא עוצר במקום אחד, אם אין לו תזוזות, הוא לא מתקדם, הוא לא עושה, הוא לא הולך, הוא מת. כפרה עליכם. מי זה כבודה ששרה בשיר של הצלצול? עדן מה? אה, גן עדן, בן זקן. כפרה עליה, אתה החיים שלי. איי, איי. זאתי ששרה אתה החיים שלי, ויש לה גם שיר שאתפרק. ככה זה, בהתחלה אתה החיים שלי, אחרי זה מפרק אותך, כפרה עליה. אני בקיא בהלכות גן עדן, כפרה עליה. זקה רבים. זקה את הרבים. קהל קדוש אשדוד. החפץ חיים מספר שהבן שלי פעם ראשונה אמר, אבא, הרמתי כוסית. מי יש פה ילדים קטנים בגיל שנה ירים את היד? אתה כאב, בגלל זה הסביבון כפרה עליך, קלעתי אותה. ארבעה ילדים או ארבעה סביבונים? ארבעה כפרה. עכשיו יש שאלה עליך, שהבן שלך פעם ראשונה אומר, אבא, אתה מבסוט? מה זה פרחן, אה? אתה מה זה, אתה פותח שולחן, אה? כפרה עליך, אני כבר רואה את הבקבוקים, את הערק, אני רואה את הפילוק, אני רואה כבר שולחן שלם סטייק, כפרה, אני לא טועה. איך שהוא אומר, אבא, נגמר, עם סביבונים על השולחן, כפרה עליך. יש לי שאלה עליך, ואם הוא יהיה בן 5 ועדיין יגיד, אבא, אבא, אבא. מה, מה קרה? מה השתתקת כפרה? סביבון הפסיק לעבוד, מה קרה? לא, לא, תספר לי רק מה קרה. לפני שנייה שמחת שבגיל 9-10 חודש הוא אומר לך, אבא, מבסוט, פתח את השולחן.
עכשיו בגיל 5 הוא אומר לך, אבא, מה קרה? לא מבסוט, אה? למה? כי הוא תקוע לאבא. אז אתה דואג. אומר הגאון מבינה, חצה ולמד. אומר החזון איש, אם ילד אמר אבא והוא תקוע על אבא, אבא זה מסכן. היום נכנסת פה פעם ראשונה, שנייה, שלישית, למדת, למדת, קנית, אספת, למדת, אמרת אבא, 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 אמא. אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה שתמשיך, אני רוצה שתלמד, אני רוצה שתהיה שוטף, שתדבר, שתאגור, שתאסוף. אם אחרי 4 שנים אתה עדיין אומר לי, אבא, אני כבר לא מבסוט. עזוב שאני לא מבסוט. אתה מסכן, אתה לא מבסוט. אומרים רבותינו, יום הכיפורים, זה הזדמנות לבוא לקדוש ברוך הוא ולהתקדש. זה לבוא להגיד לאבא שבשמיים, אבא, היום אני אף, אני מתעלה. אני מתעופף, אני מטפס אליך, אבא. היום אני אומר לך, אבא, אני אומר לך, אבא, היום אני רוצה להגיע גבוה. היום אני בא אליך בלבן. היום אני מתנקה, אני מתחבס, אני רוצה להיות חדש. אבא, חדש אותי. אומר הקדוש ברוך הוא, ביום הכיפורים אני רוצה שתחטפו. כך בן אדם הכי רחוק, הוא חוטף כל תפילה. כל תפילה הוא מה חוטף, עוד מילה, עוד בקשה. חותמנו אבא, חותמנו בספר חיים, אבא, חותמנו בפרנסה, חותמנו, חותמנו, אבא תחתום, אבא תחתום. אומר הקדוש ברוך הוא, אני מבין שאתה רוצה חתימה טובה. רוצה חתימה טובה, תבטיח לי הבטחה אחת, שאין יום שאתה מפספס, אין יום שאתה, שאתה מבריז לי מלהתקדש. כי ביום שלא תבוא ותתקע ותעמוד, זה היום שאתה תיפול. זה היום שאתה תתרסק. אתה מתחזק זה יפה, אומר הרב ישראל מסלנטר, אתה מתחזק זה יפה, כפיים, אשריך, הגעת. אבל תזכור, אל תצא מכאן ולא תחזור. אם לא תחזור, אתה תחזור אחורה. יצאת מכאן, תזכור. אני מחכה מתי אני חוזר. איזה קבלה אני לוקח על עצמי. אני לא יודע איך לספר לכם את זה, בלי להתרגש מדי. לפני כמעט שנה, קצת פחות, כתבה לי מייל בת מדרשייה שראתה שמקים את אבא שלה. הרביצו לאבא שלה מכות בפניה, ויש דברים שמעט יכולתי לומר מפאת כבודה והמקום. אבל אחד הבחורים גם יהיה שם שהוא יעשה במעשים שלא בהסכמתה. בשפה שלנו אמר לה, אם עוד פעם תגידי מילה, זה הסוף שלך. ואבא שלה התחנן, ביקש ממנה עזרה. אני לא חשבתי פעמיים, כמובן שדיברתי איתה. והעליתי את זה מיד לשיעור של אותו ערב. וסיפרתי את הסיפור הזה, שאלה, אמיתי. היא, כמובן שלא החסרתי במילים מפאת הצניעות והכבוד שלה, אבל הדברים שאני קראתי, אני לא מאחל לאף אחד ממכם לקרוא. אני לא מאחל לאף יהודי לשבת ולבכות ולקרוא את מה שאני קראתי. הסיפור הזה הגיע לעשרות אלפים ומאות אלפים צפיות בכל הרשתות. אם זה בפייסבוק, אינסטגרם, יוטיוב, וכל השמות של הסדרה אחרה, זה הגיע למאות אלפים. שתבינו, אני מקצת רק רוצה להקריא לכם מי פנה אלינו. אברכי כולל ישיבה של מקובלים. אברכים בישיבות קדושות בישראל. בעלי בתים עשירים, מי לא? כולם אמרו שמוכנים לעזור לה, ויותר מזה, גם לצאת לשידוך איתה. לא אכפת לנו מה היא עברה, כמה היא עברה, בעלת תשובה אמיתית. זו בעלת תשובה ששוכחת את מה שהיא עברה.
הדבר הראשון שאני בא ומלמד במדרשיות שאני דורש בהם, בכל מדרשה לא אזכיר 17 שמות שבהם אני דורש, רק אומר לכם שהדבר ראשון שאני אומר לבעלות התשובה והחוזרות שיש שם, דבר ראשון, רוצה להתקדם קדימה? חכי את האחורה. רוצה לראות עתיד טוב? חכי את העבר הרע. כי אדם שמטפס למעלה, אפילו אם הגיע לקודקוד או לאמצע, ויש לו מטרה עוד להגיע גבוה, אם הוא יתבונה למטה מהפחד של מה שהוא רואה, הוא ייפול. חכי. ורשמי שמזכיר לך את עוונותייך. חכי. ובשיחה שלי איתה, דיברתי איתה ארוכות, ארוכות, ארוכות. ואז אני מגיע לבית שמש. ובא אליי בחור דתי לאומי. אומר לי, הרב, באתי מיוחד בנתניה. מנתניה באתי מיוחד. מה צדיק? לא הספקתי כל כך לשיעור, אבל אני רוצה להגיד לך שאני מוכן לעזור לה, לסגור את כל החובות שלה. אמרתי לו, צדיק, איך? אמר לי, אני אצא מהישיבה, אני אעבוד 3 עבודות, וכל המשכורת אני אתן לה. חיבקתי אותו, נשקתי אותו, אמרתי, איפה עוד יש אנשים כמוך כפרה עליך? איפה יש? לא עברתי כמה דקות, באתי להיכנס לאוטו, בא אליי בחור, שחור לבן, חוזר בתשובה 4 שנים. אומר לי, רבנו, אני בקשר לבחורה הזו שנפלה לבית בושת, בת מדרשייה. אמרתי לו, כן צדיק. אומר, אני מוכן לעזור לה. אני מוכן לסגור לה את כל החוב שלה. עכשיו מכה מזומן. ברוך השם, יש לי אבא ש... אני איבדתי אבא. אני איבדתי אבא. ואני בן יחיד שאבא הוריש לי את כל הכסף. לא חסר לי. אני מאמין בך, לא מפקפק. אבל תמחה לי מראש, אני מבקש סליחה, אמר לי, בפנים, אולי אתבייש. אני גם קיבלתי את זה באהבה. מה אני רוצה לראות אותה? אני רוצה לשמוע מן את השמות של מי נשארה חייבת. אני רוצה את אחד אחד לשלם בה, להגיד להם 2 מילים. מה, תקשיב, אני רואה שזה רציני, תבוא אליי מחר לפגישה במשרד. הוא הגיע אליי, הוא התייצב אצלי 9:00 בבוקר. התקשרתי אליה, היא אמרה לי בטלפון את כל השמות, מספרי טלפונים. אמר לי, הרב, אני מאמין, אל תוכיח לי, ואני רוצה לראות אותה, יש לי מה להגיד לה. אמרתי לו, בסדר, מה אני... לא, לא, לא עושים מצווה ומביישים מישהו. אז מה, מה תראה, בחורה ש... אומר לי, הרב, אני מבטיח, יצא מזה טוב. הקדוש ברוך הוא זיכה אותנו שתוך כמה שעות היא גרה בדרום, היא הסכימה להיפגש איתי ואיתו. הבחור הסתכל עליה ואמר לה, תקשיבי, בלי קשר שאני סוגר לך את החוב, החוב שלך סגור, מת. תוך 24 שעות את לא חייבת כסף. תוך 24 שעות את יוצאת, את בורחת משם. ואת לא חייבת לי כלום, זו פגישה ראשונה והאחרונה שלנו. את לא חייבת לי כלום. אבל יש לי עוד הצעה להציע לך. ציתי לשידוך. אני בן תורה, חוזר בתשובה 4 שנים, יתום מאבא. הרב לא מכיר אותי, את לא מכירה אותי. אני יכול להביא לך טלפון של מי שהרב שלי, בררי עליי, ציתי לשידוך. ביררתי עליו. הרב שלו, רב במרכז, בן פורת יוסף, הרב שלו, איך שאמר לי מי הרב שלו, הבנתי מי התלמיד. אמר לי הרב, תקשיב, זה 4 שנים חוזר בתשובה, 3 שנים אברך כולל אצלי. משכורת שהוא מקבל מ-2,000 שקל בחודש, 1,500, הוא הולך נותן לזה שהחברותה שלו בסתר שהוא לא ידע, הוא לא רוצה את הכסף. אומר לי, אין, זה מלאך, מלאך על 2. בלי עין הרב, בלי עין הרב פורת יוסף. היו ב7 פגישות. 3 פגישות ראשונות, הלך טוב, אחר כך הוא חזר אחורה קצת, נכנס יצר הרע.
אמרנו, רוצים לעשות, אין, היא מלאך, הוא אמר, היא מלאך. יותר מדי, הוא מלאך, היא מלאך, הוא מלאך, היא מלאך, כמעט עפו לשתיהם בשתי כיוונים. נפגשו עוד פגישה, בית אהבו. פגישה שביעית, סגרו תאריך לחתונה. ולפני חודשיים וחצי, שלוש בערך, אני מחילה, אל תפסו אותי בזמנים, אני קצת איבדתי זמן. הם התחתנו בקדושה ובתאורה כדת משה וישראל. אתם לא תאמינו. אני בלס וגאס נוסע עם אלישה ומוטי, אני מקבל ממנו הודעת אס-אמס. והוא כותב לי, הרב, אני רוצה לבשר אותך שאשתי בהיריון. שבח שמיים. אתם יודעים מה זה? אתם יודעים למה זה? אתם יודעים למה? רק מסיבה אחת. היא הייתה יוצאת מהבית בושת ואומרת לקדוש ברוך הוא, אבא, אני מאמינה שאני עוד אהיה צדיקה. אני מאמינה שיום יבוא, אתה תשלח לי מישהו, וכל מה שעשיתי וקראתי, קרה לטובה, אבא. אני מאמינה, אני מאמינה. היא אומרת לי, הרב, אני נשבעת לך. הייתי יוצאת שם בלילה, מסיימת בארבע. הולכת לכיוון המדרשייה, מגיעה בשעה חמש בנסיעה. חמש נרדמת, יושן שעתיים, קמה בשבע, קמה ללמוד, להתפלל ברכות השחר, שחרית. התפילות, שיעורי תורה, הייתי מתקדשת, והייתי אומרת, אבא, לא משנה כמה נפלתי. אני תמיד ממשיכה קדימה אליך, אני מאמינה. והיא לא קיבלה רק בשביל לסגור לה את החוב. היא קיבלה אדם שיסגור לה, התחתן איתה, ותבינו, הבן אדם מטורף עליה. מטורף עליה. הוא קורא לה צדיקה, הוא קורא לה בשמות, שאם הייתם שומעים אותה איך הוא מדבר אליה, אין זוגיות כזאת בכל העולם. וזה רק כוח אחד. זה כוח האמונה שאם אני מתקדם קדימה, ולא משנה מה עברתי, ולא משנה איפה נפלתי, ולא משנה כמה נתמתי, אני לא עומד ותקוע. אני כל יום הולך צעד אחד קדימה. אומר המהר"ש הקדוש, יהודי, יהודייה שהולך צעד קדימה, כל יום עוד אחד קדימה, כל יום, כל יום, בסוף הוא יגיע הכי רחוק שאפשר. כל ציפור, אומר הרב ישראל מסלנטר, כל ציפור שפורסת כנפיה, היא עולה. אבל אם היא פותחת אותם ורוצה להישאר במקום אחד, היא נופלת. זה או שאתה עולה, זה או שאתה יורד. או שאתה מתאמץ, או שאתה בטל נופל. תחליט. כל ימי חייך, נצל ימיך, חטוף, חטוף, תחטוף, תשתה, תאכל. זה מה שילך איתך. זה מה שתיקח איתך. אתה רוצה ליום לבוא ליום הכיפורים קדוש? רוצה לצבר לו קדוש? תחטוף! תחטוף! ביום הכיפורים לא חוטפים לא מאכל, לא אכילה, לא נשים, לא נגיעה, לא תאבות. אין, יצר הרע מת באותו יום. אפילו הכופרים הכי גדולים צמים. זה יום שאין בו יצר הרע. ביום הזה חוטפים קדושה. אומר הקדוש ברוך הוא מי שיוצא ממנו וממשיך לחטוף, מגיע לכיפור הבא. קדוש, קדוש, קדוש. תחטוף. הרב ישראל מסלנטר יום אחד יושב, מתרץ קושייה קשה ברמב״ם. וכולם מסתכלים לו, רבנו, אשריך. איזה גאון, איזה מוח, איזה מוח, רבנו. הרב ישראל מסלנטר, רבי יצחק מתחיל לבכות. רבנו, למה אתה בוכה? מה קרה? בוכה. הרב, אתה תרצת קושייה?
ענית על תשובה שאין, רבנו, אתה מבוח, כי אתה יחיד ומיוחד. בוכה. למה אתה בוכה? אומר, אני בוכה מסיבה אחת. אני מתחיל להבין איזה כלים נתן לי הקדוש ברוך הוא במוח. איזה כלים יש לי, איזה יכולות יש לי. ואני מפחד שיום אחד אני אגיע לשם ויגידו לי, לא ניצלת מספיק. לא ניצלת מספיק. היה לך מוח, חשבת על קומבינות. במקום לחשוב עליה, איך לענות לאנשים, איך לעזור לאנשים, איך לתרץ, איך, תראה על מה חשבת. יום אחד אישה תגיע לשמיים, היא תגיע למעלה לקודש הבריחו. הקדוש ברוך הוא יראה אותה, יגיד לה, תראי, הבאתי לך יופי. מה עשית איתו? יכולת לקדש אותי. יכולת ללכת ברחוב, יגידו לך, בואי נה, יפה כמוך הצטנה, יפה כמוך מתלבשת, יפה כמוך צריכה להיות על פלקטים, יפה כמוך צריכה להיות על באמצע הילון, יפה כמוך צריכה להיות בפורום, יפה כמוך צריכה לטייל בהרום, יפה כמוך. ידונו אותך על היופי שלך. למה לא כל יום התקדשת? למה לא כל יום עוד קבלה קיבלת? הבאתי לך יופי, למה לא קידשת אותו? הבאתי לך חוכמה, למה לא קידשת אותה? הבאתי לך כוח, למה לא פעלת איתו למה שצריך? למה לקחת אותו, הלכת אחורה? למה לקחת יופי, החטאת את כולם? למה לא קידשת איתו? למה לא התקדשת איתו? אומרת הגמרא, אישה יפה סגולה לילדים יפים. אבל זה יכול להיות יפה ורשע. אם התקדשת, אם קידשת יופי, זה גם יפה וגם צדיק. אשדוד, אהובים שלי, אחרי השיעור הזה, דבר אחד אני מבקש ממכם. אל תעמדו במקום. באתם, שמעתם, התחזקתם, התקדמתם. תחפשו איפה אני מתקדם עוד. איפה אני לוקח עוד צעד? עוד אחד קדימה. עוד צעד קדימה. עוד אחד. לדעת, לא משנה איפה אני. אני לא עשיתי מספיק. יש לי עוד לאן להגיע. אני רחוק. אם תחשוב שאתה קרוב, אכלת אותה. אם תחשוב זהו, הספיק לי? אני יודע, מספיק? לא צריך יותר, מספיק. לא להיות פנאט, לא להיות קיצוני, לא צריך. דע לך, אתה תתקע, אתה תיפול. כל יום עוד צעד ועוד צעד ועוד צעד. החזוני שאומר, אנחנו כמו עמוד חשמל. עמוד חשמל בלילה, שהתאורה פועלת, אתה מתקרב אליו. מה אני, מה אתה נהיה, גדול או קטן? עמוד חשמל, תאורה. אתה מתקרב אליו, מה אתה רואה? שהצל שלך, הצל שלך, מה נהיה? קטן או גדול? אשדוד, כפר עליכם, מה אין פה עמודי חשמל? מה לא הבנתי? מה כפר עליכם? רק זיקוקים אתם? מה יש לכם אתם? אדם הולך בלילה, מתקרב לעמוד חשמל. עמוד תאורה. אמר, יש תאורה. והוא מתקרב, הצל שלו נהיה קטן או גדול? קטן! מה אתם, אבלים, אני אומר לכם זה לא... כפר עליכם עם תעודה של כשרות בדץ, מה קורה פה? אבל לא התקרבתם לעמודים בחיים, מה אתם, רק באוטו כפר עליכם, הולכים ברגל? אדם מתקרב לעמוד, ככל שהוא מתקרב, הצל שלו נהיה קטן יותר. אומר החזון איש, יהודי ככל שמתקרב לקדושה, צריך לדעת, אני מבין שאני כלום לא יודע כלום. ושאדם מתרחק מעמוד תאורה, מה הצל שלו נהיה גדול או קטן? שתבח שמון נדע לכם חכמה בינה ודעת בחמש שניות. הצל גודל! למה? שאתה מתרחק מהשם! אז אתה בטוח שאתה יודע הכל, ואתה טמבל, אתה לא מבין כלום. ככל שמתקרבים יותר לאור, תמיד מרגישים חסר, אומר החזון איש. ומי שרחוק תמיד מרגיש גדול. יהודי שמרגיש גדול יודע הכל? דע לך שהוא לא יודע כלום. זה כמו האבות שלנו.
אתה תלמד אותי מה זה תורה. אתה תלמד אותי מה זה תורה. למד בראשית עם כסותו, הוא חושב שהוא יודע מה זה תורה. אני יודע, אלוהים ברא את העולם בששת ימים ובשביעי שהיא נפש וזה, הלך לישון, שם כזה, מה? שם קרית. אתה מבין, אחד כזה שאומר לך, אני יודע הכל, אני כבר מבין מה אתה תלמד אותי. הוא יודע שתי הלכות, הוא משחק אותה עכשיו, אה, בבא קמא. דע לך, אומרת הגמרא, ככל שאתה מתקרב יותר לקודש, אתה בא עוד שיעור, ועוד שיעור, ועוד שיעור, ועוד שיעור, ועוד שיעור, ועוד שיעור. אתה מבין כמה אני רחוק. אף פעם אל תסתפק. אף פעם אל תסתפק. אתה רוצה להיות יום אחד מישהו? רוצה להגיע לאנשהו? רוצה להגיע לקדושה? רוצה להגיע לקודש? רוצה להיות קרוב לאבא? רוצה להיות טהור? ערב כבסני מאבוני, אה? מכל החטאים שלי תארני? תדע לך, תתקרב. אל תפסיק. בוא, עוד צעד, עוד אחד. תתאמץ, תתאמץ, תסתובב, תעשה עוד. בוא, בוא! ישתלם לך, תזכור. בסוף אתה תגיע לרמה, שתתייה. איך אומרת הגמרא? רב עונה, נפטר לבית עולמו. רב עונה זה היה אחד, אה? רב עונה, שתבינו, רב עונה היה אחד. אומרת הגמרא ב... לעניות דעתי, אם אני לא טועה, מסכת סנהדרין. מביאה הגמרא שרב עונה היה לו פנים שדומות למי? ליעקב אבינו. אומרת הגמרא, רב עונה היה בחייו יוצא החוצה. שהוא היה יוצא, היו מקבלים אותו במחיאות כפיים. היו פורסים לו, איזה כבוד! איזה כבוד היה מקבל רב עונה, היה קודש, היה קודש קודשים, מי לא? יום אחד הוא הגיע לשמיים, הוא ראה 13, הוא ראה דברים עמוקים, שרק קדושי קדושים זכו לראות למעלה. הוא אמר להם, מה זה זה? זה מרים לי? הוא לא, כן, רב עונה, זה לך. אמר, ואני חשבתי שאני אגיע לכאן ואני לא אקבל, לא יראה כלום. לא ידעתי שאני אגיע לכאן ואני אזכה לראות בכלל משהו. אומרת הגמרא, למה הוא זכה לראות את מה שהוא ראה? כי כל החיים שלו הוא עשה והיה בטוח, לא עשיתי מספיק. מי שאומר לעצמו, וואי, זהו, מספיק, עשיתי מספיק, התחזקתי מספיק, די, מספיק, די, חלש, כיפה יש לי, זהו, מספיק, די, לא צריך להגזים, אני דתי, נכון לדעתי, אבל אני דתי, זהו, אל תגזים, אל תהיה קיצוני, מנני, מנני, מנני. דע לך, אומר הקדוש ברוך הוא, זה הראשון שיפול. זה עולה לך איזו תפילה קטנה, עוד תפילה, אבל זה ריקוד ראשון במעורב, זה יעשה סלור עם הקלה של חבר שלו. אין כיפה, לא. איך אני אהב את אלה, איך את קיצנית, איך את מקצינה, מגעלה. מה? לא לבוא לשם באמא שלך? מה קרה? כאילו היא שרפה את ספר התורה מול פנייך. את לא חושבת שזה מוגזם? מה מוגזם? לא ללכת ל... אה, מה קרה? ילדה בת 18 קיבלה על עצמה לשים 70 דינר. חברה שלה אומרת לה, 70 דינר? 20 זה too much, מאמי. השם יקרח אותך. לא, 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 השם יחזיר אותה בתשובה, אני צוחק, אשדוד, אתם ישר כפיים, מה קרה? מה, אני זוכר, אני בהתחלה שמתי כיפה סרוגה, התביישתי, יגידו, מה, רונן עם כיפה, יגידו, אני, מה הייתי אומר? הייתי אומר, לא, באתי מהשכרה, אבא של חבר נפטר. מה, לא ידעתי מה להגיד. יום אחד, אני אשכח, נכנס לי הביתה לאבא שלי, היה לי ציציות בחוץ, אומר לי, מה זה החוטים האלה? אמרתי, לא, אבא, גפרה עליך, אשכח מה שראית, גפרה עליך, אבא, עזוב, עזוב.
מה קרה, תתקדם, מה קרה לך? יש אנשים מרים כוס, באים לברך, אומרים, גם אתה התחלת לדבר עם כוסו. גם אתה מאלה שמדברים עם כוס. שמה השלב הבא שלך, אדוני? מר יאיר? תאמינו שאתם יכולים. תאמינו שכל יום אפשר להתקדם עוד. אפשר להגיע לדרגה של קדושים. אני מסיים בזה שאני רוצה שתשמעו משהו שהוא הכי חשוב בשיעור. הגברים שיושבים כאן, תאמינו בעצמכם. אתם יכולים להיות הכי רחוקים, לדבר שטויות, לחשוב מחשבות, לעשות אבלים, ליפול לתומות, להשם ירחם. אבל תדעו לכם, כל גדולי העולם היו למטה. הם האמינו שאפשר להיות למעלה ולשם הם הגיעו. תאמינו, תרצו, תתקדמו, אל תתקעו. הרב מורדכי גיפטר היה אוסף תמונות של רבנים, זה כמו אלבום היום של כדורגל, נכון? תמונות של שחקנים? פעם ככה היה, תמונות של רבנים, מדבקות. עד היום בבני ברק יש אלבום של כל הרבנים. והוא היה קטן, אוסף מדבקות, תמונה, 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 מדביק, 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 מדביק. אמא שלה הייתה אומרת לו, כפרה עליך, אתה כבר הדבק, כל הרבנים! ומאיפה השגת את הרב הזה? אמר, אמא, אני החלפתי עם ההוא מהכיתה, לא היה חסר הרב שיש לי, ולי היה חסר את הרב שיש לו, החלפנו. איזה צדיק אתה, רבי מורדכי. ילד של אמא חכם. בוא נראה את האלבום, הוא כבר מלא. לא, אמא, חסר תמונה. מדבדפת, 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 באמצע האלבום, היא רואה שהוא עשה בעצמו ריבוע, צייר, וכתב, כאן חסר תמונה. מדפדפת, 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 סיימה את האלבום, כל האלבום מלא, רק באמצע חסר תמונה. היא אומרת לו, למה חסר פה תמונה? הוא אומר, אמא, חסר את התמונה שלי. יום יבוא, גם התמונה שלי תהיה פה. והוא נהיה רבי מורדכי גיפטר. גם התמונה שלו היום נמצאת בכל מקום, כי הוא רצה. הוא התקדם, הוא האמין, הוא עמל. אשדוד, תאמינו בעצמכם. אל תעצרו לרגע. מי שעוצר בסוף נופל. תתקדמו כל יום בעבודת השם. קבלו עצמכם עוד קבלה, עוד קבלה, עוד אחת, עוד אחת, עוד קטנה. הנציב מוולוז'ין היה קדוש. שהוא היה קטן, הוא היה עושה בעיות להורים שלו. אבא שלו אמר בלילה לאמא שלו, תקשיבי לי טוב. אני אוהב אותך, אוהב אותו. לא יכול יותר. הילד בן 13, הוא לא רוצה ללמוד, הוא כישלון. הנציב מספר, אני שמעתי את אבא אומר לאמא שאני כישלון. אני שמעתי את אבא אומר לאמא, תוציא אותו לעבוד, זה כישלון. לא יצא ממנו כלום, תקשיבי לי. חבל, תורה לא תצא ממנו. שלחי אותו לעבוד סנדלה, אולי קצת פרנסה יביא. הוא אומר, אני שמעתי את זה, לא נרדמתי כל הלילה, בכיתי. בבוקר קמתי, כאילו קמתי, אמרתי, אבא, אמא, יש לי בקשה. מה אתה רוצה? בקשה אחת. תנו לי עוד הזדמנות להיות בן תורה. תנו לי עוד הזדמנות אחת להיות בן תורה, אני לא אעזב. אמר לו, אבא, כבר אכזבת מספיק, אבא, אני נשבע. תן לי הזדמנות להיות בן תורה, אבא. אומר הנציב מוולוז'ין, הפכתי להיות הנציב מוולוז'ין, כי היה לילה אחד. שלא עצרתי, לא הייתי מוכן להתקע. נלחמתי, ביקשתי, קיבלתי, לקחתי. אומר, אם לא אותו לילה, הייתי עולה לשמיים עם רצועות של סנדלים, הייתי עולה עם מסמרים של סנדלר, אבל אני עוד שנייה עולה למעלה, עם ספרי תורה, עם בני תורה, עם חזרה בתשובה, עם חסד, עם זיכוי הרבים. אני עולה למעלה טהור, קודש קודשים, בזכות של לילה אחד אמרתי לעצמי, אני לא מוותר, לא ויתרתי. יכולתי לבוא עם רצועות של סנדל יצחק, אבל באתי עם רצועות, באתי עם תורה. אל תעצרו, אל תוותרו. לכו תחטפו עוד שיעור תורה, עוד מצווה, עוד חסד, עוד קבלה, עוד, עוד, עוד. עד שיום אחד תשבו כאן ותדרשו אתם. עד שיום אחד אתם תגדלו בית, דור ישרים מבורך, בני תורה צדיקים.
אשדוד, קהל קדוש. השם מברך את כולכם. בכל הברכות כולם. שניחתם בספר חיים. שניחתם לבריאות ואריכות ימים. זיווגים הגונים. רפואה וחיים. פרנסה בשפע. כל אשר תעשו ונעשה בירושה ותארה נצליח, אמן ואמן. מי שרוצה לקבל את השיעור הזה כשיצא, נתן לו עכשיו מספר טלפון, לרשום אותו בזיכרון. ישלח הודעה, צרפו אותי שם ועיר ויצרפו אתכם. 050-63-222-63, קהל קדוש. לפני שאני מקריא את כל ההקדשות, אני רוצה להודות לארגון הקודש, החסד וזיכוי הרבים חסדי דוד, ברשות הצדיק רבי רונן, שבאמת עושה כל מעשיו לשם שמיים. תכף אני אקרא את כל ההקדשות, קהל קדוש, אשדוד. יש שולחן בחוץ זיכוי הרבים, יש פה כל מה שאתם רוצים בחינם לקחת, סליחות ב-12:30. קהל קדוש, אשדוד, כל אשר תעשו בקדושה ובטהרה תצליחו, אמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל ולפתח רבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש. איי אבא, שומר עלינו, אוהב אותנו, אבא של כולם. במלחמות שומר עלינו, בנסתרות גם שם איתנו, אבא שלי הוא מלך העולם. אבא, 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 מלך העולם, מלך, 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 אבא של כולם. שוב ושוב אתה סולח, רק אליך עוד בורח, אבא, יוי תתה. אבא, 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 מלך העולם, מלך, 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 אבא של כולם. שוב ושוב אתה סולח, רק אליך עוד בורח, אבא, יוי תתה. שומר עלינו, אוהב אותנו, אבא של כולם. במלחמות שומר עלינו, בנסתרות גם שם איתנו, אבא שלי הוא מלך העולם.
אבא, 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 מלך העולם. שוב ושוב אתה סולח, רק אליך עוד בונה.